מחולל ונדרגרף או גנרטור חשמלי, כלומר מייצר מתח חשמלי באמצעים מכניים. המחולל קרוי על שם הפיזיקאי האמריקאי רוברט ונדרגרף, שפיתח אותו בשנת 1929. במקור יועד המכשיר לשמש מקור מתח רב עוצמה לשפורפרות רנטגן ומייצר חלקיקים קוויים. עם התפתחות טכנולוגיות אלטרנטיביות להאצת חלקיקים, פחת שימוש במחולל ונדרגרף לצרכים אלו. כיום עיקר השימוש במחולל ונדרגרף הוא להדגמת תופעות חשמליות שונות. המחולל מורכב משני כדורי מתכת, החגורה מסתובבת ועקב כך מתחככת במברשת סיבי המתכת העליונה והתחתונה. כתוצאה מהחיכוך ניתנת המברשת העליונה במטען חיובי והתחתונה במטען שלילי. המברשת העליונה מעבירה את המטען לכדור הגדול והמברשת התחתונה מעבירה את המטען למוט הפריקה. כך שבסופו של דבר נוצר הפרש פוטנציאלים בין הכדור הגדול לסביבתו. ניתן גם לחבר את המברשת התחתונה ישירות להערקה וכך הפרש הפוטנציאלים נוצר בין הכדור הגדול לאדמה. Oh,